היי חבר'ה, עלתה כאן שאלה לגבי תלי לתליון. אז יצרתי כאן תליון מטבע, דמה כמובן, בלי עיצוב ובלי שום דבר, רק כדי להראות לכם איך אני עושה בדרך כלל תלי שהוא לא חוליה פשוטה. חוליה סטנדרטית אתם יודעים לייצר, זה עיגול ופייפ, אבל אני רוצה לעשות תלי משולש, זה תלי מאוד נחמד, שעוזר לתליון להיות תלוי יפה על הגוף. אז אני ניגשת לרייט, ומציירת פרופיל של התלי, מסתכלת לפי הגריד שהגודל שלו יהיה גודל הגיוני בפרופורציה לתליון ולשרשרת, כלומר אנחנו רוצים אורך של 5 או 6 מילימטרים, כי זה החלק החיצוני של התלי, והוא יקבל אופסט פנימה של מילימטר כדי שיהיה לנו עובי חומר. ואני משחקת קצת עם הצורה. תשימו לב, אני מייצרת את התלי שטוח כלפי החלק האחורי, בולט יותר כלפי החלק הקדמי, כדי שהתליון יהיה תלוי יפה על הגוף. ואז אני עושה לו אופסט כלפי פנים, ואת הקו החיצוני אני צריכה לסגור, כי אני רוצה נפח סגור, אז יצרתי שם קו ישר. אני לוקחת אותו ואת הקו של המסגרת, עושה להם פרוג'קט או סיפלין וג'וין, בוחרת אותם עם הקו הפנימי ביחד, אני קצת מזיזה אותם פנימה כדי שיהיה חיבור יותר יפה ויהיה יותר מקום לחיבור, ועושה אקסטרוד. אני עושה אקסטרוד של 2.5 לכל כיוון, אז בסך הכל רוחב 5 מילימטרים בחלק העליון יהיה לי. עכשיו, זה תלי שכרגע הוא רוחב אחיד והוא נראה קצת מכוער וגדול. משולש בדרך כלל קטן יותר לכיוון התליון ורחב יותר כלפי מעלה. אז אני מציירת לי פה צורה שבעצם זו צורה בקו חופשי שמאפשרת לי ליצור נפח שאיתו אני אעשה בוליאן דיפרנס. זה יכול להיות קצת יותר רחב או קצת יותר צר. אני מדייקת פה לנקודה כדי לסגור את הצורה, עושה project to see plane כדי להימנע מבעיות נפח. ועושה אקסטרוד גדול יותר מהתלי שלי, לוקחת את הצורה בטופ ועושה לה מירור לצד השני, ואז אני מתקרבת ועושה דימנשן בין שתי הצורות בחלק התחתון של התלי, כדי לראות מה הרוחב שאני מקבלת. כן, ואני מקבלת רוחב קרוב ל-2.5 מילימטר, שזה מצוין. בחרתי את התלי ואני עושה בוליאן דיפרנס עם שתי הצורות שבניתי, וככה בעצם מייצרת תלי שמצטמצם כלפי מטה. ואם בסך הכל הוא נראה לי קצת גדול מדי, אז אפשר טיפונת לעצר אותו, את כולו ביחד. חשוב לא להקטין, כי אז תורידו את העובי של החומר, אבל להצר אותו ברוחב, כן, אפשר, וככה יוצרים תלי משולש.